בפרשה הזאת יש לנו, וואו, פרשה הכי ארוכה בתורה. 176 פסוקים, כמו שיש 176 פסוקים בקי"ט, המזמור הכי ארוך בתהילים, וכמו שהגמרא הכי ארוכה בש"ס היא מסכת בבא בתרא, גם יש 166 דף. כן? אז באמת הפרשה הזאת ארוכה מאוד מאוד, ומלאה מלאה בהרבה עניינים. יש לנו פה גם את חטא העגל הנורא, נורא והיום, וגם את כל העניין של ההקרבה, של השבטים, כל העניין של הנשיאים. וכאן רבותיי, וידבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יבהם נגב בפקוד אותם. זה ייתנו. כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני, העשיר לא ירבה, והדל ימים ימית מחצית השקל, לתת את תרומת אדוני לכפר לנפשותיכם. זה למעשה רבותי הפסוקים שפותחים את פרשת השבוע שלנו. כי תישא את ראש בני ישראל. מה זה כי תישא? כשתרצה לקבל את מניין חשבונם של בני ישראל, אסור למנות את ישראל. יש איסור מהתורה. אסור למנות את ישראל. דוד המלך נענש על זה שמנה את ישראל. אם רוצים למנות את עם ישראל, לעשות מפקד, אסור לספור. זו הלכה בשולחן ערוך. אדם נכנס לבית הכנסת, רואה שם יש מניין. אחד, שתיים, שלוש. אהבל, מה אתה עושה? ולא יהיה בהם נגף. בר מינן, זה יכול לגרום לאנשים שלא נדע, לא רוצים לפתוח את הפה אפילו. זה גורם צרות. לכן, מה יעשה? ששאול רצה לפקוד את עם ישראל, כתוב ויפקדם בתלאים. מה זה? כל אחד הביא תלה, והוא ספר את התלאים. לפי זה הוא ידע כמה אנשים יש. או ויפקדם בבזק. מה זה בזק? בזק זה חתיכות של חרס. כל אחד נתן חתיכת חרס, וככה ספרו אותם. כאן ספרו את חצאי השקלים, ולפי זה ידעו את מניינם של בני ישראל. עם ישראל, אין להם מספר. חדל לספור כי אין מספר. צריכים לדעת שהגדולה של עם ישראל, החשיבות של עם ישראל, היא חשיבות כל כך גדולה שהיא לא מתבטאת במספרים. כי יהודי אחד הוא עולם מלא. אז אם רוצים למנות בבית הכנסת אנשים, אז צריך פסוק, הושיע את עמך וברך את נחלתך, ואומרים לסיים עד העולם, 10 פסוקים יש כאן. כן, ויתן לך האלוהים, ייתן לשמיים שמני הארץ, ורוב דגן ותיר ראש. מרן כותב שם בהלכות, בכוס סמכת, שאדם רוצה לברך על הפת, צריך לאחוז את הפת ב10 אצבעות. צריך לדעת, גם איך לברכים המוציא. 10 אצבעות, לא משנה איזה שבת זה יום חול. יש כאלה, מחזיק את הלחמנייה, הלחמנייה, די אחד ובתנה. ברוך אתה השם, הלו, שולחן ערוך, 10 אצבעות, איפה הם? אה, הוא שר את זה בגן כבר, 10 אצבעות לי יש. אתה יודע, הלו, ידיים שלך. 10 אצבעות כנגד הברכה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. 10. שמעתם? ויתן לך אלוהים יתן לשמיים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. 10. כן? נותן לי ומה, איך כתוב שמה? מוציא. איך כתוב שמה? שכחתי את הפסוק שמה הוא מביא. יש בקיצור שמה כמה דברים שמרן מביא שיש 10, 10, 10, הכל כנגד. גם כנגד 10 עבודות שיש בשדה, עד שמקבלים את הפת. בקיצור רבותיי, הכל 10. אתה בא לברך, תחזיק את הלחם בשני ידיים. אז לכן רבותיי צריכים לדעת, שבאמת, יש מעלה גדולה לעם ישראל. חשיבות, חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. אז לא סופרים. אסור לספור את עם ישראל, אסור למדוד. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף. חס ושלום, אם יספרו חס ושלום, חס ושלום יכול להיות נגף. כמה חשיבותם של עם ישראל. כמה גודלם ויופיים וטובם של העם הזה, זה הרי אפשר לתאר בכלל. הרי אם הקדוש ברוך הוא המשובח שבעולם, אנחנו משבחים אותו מלמטה, המשובחים שבכל העולם, מי משבח אותנו מלמעלה? הוא הקדוש ברוך הוא שתבח שמו ותענה לעד. בניי, אתם עשיתם אותי חטיבה אחת בעולם, כך אמר הקדוש ברוך הוא. אף אני עשיתי אתכם חטיבה אחת בעולם. איפה זה כתוב? התורה אומרת, את אדוני האמרת היום להיות לך לאלוהים,
ואדוני האמירך היום לא להיות לו לעם. מה זה האמרת, האמירך? מה זה? האמרת, זה עשית אותו חשוב, כמו התאמרו כל פועלי אבן. מה זה התאמרו? עשו חשובים. האמרת, חשבת את הקדוש ברוך הוא להכי גדול. אתה הגדלת את שמו של השם, והקדוש ברוך הוא מגדיל אותך מלמטה, מלמעלה. עם ישראל משבחים את הקדוש ברוך הוא מלמטה, הוא משבח אותה מלמעלה. שנאמר, אומרת הגמרא, אנחנו עם ישראל, מה אומרים? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? ומיכה עמיך כישראל גוי אחד בארץ. תפילין שלנו כתוב בהם שמע ישראל, תפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב עליהם ומיכה עמיך כישראל גוי אחד בארץ. אנחנו מייחדים אותו והוא מייחד אותנו. לא ככל הגויים בית ישראל. לא ככל הגויים, לא להתבלבל רבותיי. אין 71 אומות. 70 ועוד אחת. יש 70, יש כבשה ויש 70 זאבים. יש עם ישראל ויש אומות. אל תספור אותך איתם. אתה לא... כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו. החלק היחידי שיש לכם שמחו בעולם הזה, עמו יעקב חבל נחלתו. כמו ילד שמחובר בחבל הטבור לאמא שלו, כל השכונה מחוברת לאמא שלו לטבור. לא. רק הבן שלה. ככה עם ישראל מחוברים לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ותעלה לעד. וזה כל יהודי צריך קודם כל להכיר בגדולה שלו, כדי שלא יבוא ליפול בעוון ועבירה. מה שגורם לאדם להיות לו נגף, להפיל אותו בעוון ועבירה, זה שהוא כן מתחיל לספור. שהוא לוקח את עצמו כמו כל העולם, שהם נספרים. אתה לא כמו כולם. תדע לך שאתה משהו מיוחד. מה אני מיוחד? מה אני... הענבה הזאת היא לא עושה אותך חכם, עושה אותך טיפש. זו ענבה פסולה. ויגבח ליבו בדרכי השם. ברוך אתה השם, אלוקים לכל עולם, זה לא יומרני, תגיד לי. שיר בחרבנו מכל העמים, זה לא יומרני. מה אתה מתיימר, מה אתה? אלא זה לא יומרני, זו מציאות חיים. אני בנו של מלך מלכי המלכים, ואני נבחרתי מכל האומות, כן? אני היחידי שאמרתי נעשה ונשמע. כולנו יחד רבותי רגלנו ורגלי אבותינו עמדו על הר סיני, ואמרנו נעשה ונשמע. אף על פי שלא הבנו מה יהיה כתוב בתורה ולא ידענו, אבל קיבלנו על עצמנו את כל מה שיאמר השם יתברך. מה אתה תגיד אנחנו עושים? קשה, כאן, מעניין, לא מעניין אותי כלום, אני עושה את מה שאתה אומר. והקדוש ברוך הוא משתבח בעם ישראל ואומר, מי גילה רע זה לבניי? מי גילה להם את הסוד הזה להגיד נעשה ונשמע? מה זה זה? זה מלאכי השרת משתמשים בסוד הזה. גיבורי כוח עושה דברו? לשמוע בכל דברו. קודם כל כתוב עושה, אחרי זה לשמוע. מה עם הגיהנום הזה? תגיד לי. לא מבין מאיפה אני מרגיש. שורף לי האוזניים. אתה לא רוצה להפסיק עם זה? תגיד לי. תפתח, תפתח, אני, המוח שלי כבר הפסיק לעבוד. לא יודע למה אני שרב כבד. לכן רבותיי, כשאני אבין שאני לא בספירה ואני משהו אחר לגמרי, אז אני מתייחס גם אחרת לעצמי. בן של מלך שהוא לא יודע שהוא בן של מלך, הוא מתנהג כמו אחד הריקים שברחוב, הוא טמבל. מה? כל הילדים שחקים. הלו? אתה לא כל הילדים. אתה הבן של המלך. תבין מי אתה. רבותיי, כדי להעריך את עצמי, אני חייב לדעת מי אני. דע את אלוהי אביך ועובדהו. אני אשאל שאלה. למה אני צריך לדעת את הקדוש ברוך הוא ולעבוד אותו? כי אם לא תדע מי זה השם. וכשאחרי שתדע מי זה השם, תדע מי אתה. כי אתה חלק ממנו, רק אז תוכל לעבוד אותו. אבל אם לא, למה אני צריך לעבוד אותו? מה העניין? מה אני שונה מהגוי הזה שמשתחווה לבודה, מלטף לו את הקרחת? בשביל מה? הלו, לא ככל הגויים בית ישראל. אתה עמו ונחלתו, כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו. יהודי שלא תהיה לו גאווה יהודית, הוא לא שווה גרוש. הוא לא יוכל לעשות שום דבר עם החיים שלו. שום צעד ברוחניות, שום צעד בעבודת השם, שום צעד בלימוד התורה, כלום. כי הוא לא חושב שהתורה זה משהו מיוחד. עוד חוכמה חס ושלום בעולם. לא, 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 לא. אתה חתיכת נבולבל. יובל המבולבל הוא לא מבולבל, הוא עושה את עצמו מבולבל, אבל אתה מבולבל אמיתי. אתה לא מבין מי אתה. ובזה שאתה לא מבין מי אתה, זה לא הופך אותך להיות מישהו אחר. אתה יהודי, וישראל אף על פי שחטא ישראל הוא. אתה פשוט צריך להכיר
תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. מה זה מורשה? חז"ל לימדו אותנו שני דברים. מורשה מלשון ירושה, וגם מורשה מלשון מאורסה. אתם ראיתם פעם אחד שלא מכיר את הארוסה שלו? היה פעם איזה אחד. חפץ חיים היה בבית הכנסת, היה שמחת תורה, אז אחד קטן, קנה חתן תורה. זה קנה חתן תורה, זה חתן מעונה, זה חתן בראשית, זה חסן מלך מרוקו, כל אחד משהו. קנה! בסדר, מה זה משנה? עולה כסף, בשנייה אחת משלם, זה נהיה חתן תורה. עכשיו רוקדים עם הספר תורה. חפץ חיים ראה את החתן תורה הזה, מסתכל עליו, אומר לו, תשמע, הרבה ניסים ראיתי בקדוש ברוך הוא בעולם, ודברים מאוד מאוד מיוחדים. אבל כזה דבר שזכיתי מיוחד, מיוחד כזה שאני זוכר לראות אותם, לא ראיתי בחיים שלי. אומר לו, הרב, מה, מה? אומר לו, פעם ראשונה בחיים, שאני רואה חתן שלא מכיר את הקהלה בכלל. הוא קנה חתן תורה, הוא לא מכיר את התורה. אתה בחיים שלך לא בא לו שיעור, לא לגמרא, לא לכלום. איזה חתן תורה אתה? ממתי החתן לא מכיר את הקהלה? אתה לא יודע מי זה התורה. איזה חתן אתה? חתן תורה. במה אתה חתן שאתה בחיים שלך לא מתקרב לתורה? העיקר לקנות ווואליתי ואני חתן תורה. תורה, תורה, חגרי סק. מי זה? מי זה המזרוב הזה? מאיפה הוא בא? אני לא מכירה אותו, בחיים לא ראיתי אותו. זה חתן שלי? שיקח גט מראש, לך מפה. כשאני רוצה להיות חתן, ודאי שאני מכיר את הארוסה, ואני לא יודע עם מי אני הולך להתחתן. זה העסק הכי, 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 הכי רציני בעולם שאדם הולך לעשות, שהולך להתחתן. מי היא? מה היא? למה היא? יש לה יראת שמיים, יש לה מידות, יש לה דרך ארץ. יש לה אהבת תורה, יש לה אהבת השם, יש לה אהבת הבריות. יש כאלה, יש לה אהבת ממון. יש לה אהבת ממון, יש לה אהבת עצמה, יש לה אהבת... לבדוק? בואנה, אתה הולך לקרות ברית לכל החיים עם מישהי. אז מה אתה עושה? אז זה שהוא כאלה אומרים, תשמע, זה נישואים. נישואים עושים נסים. נישואים, למה קוראים זה נישואים? מנסים. הלך, הלך, לא הלך, לא הלך. אבל זה לא נישואים, זה נישואין, וזה חיבור. רבותיי, שכל אחד מאיתנו ידע. תורה ציווה לנו משה מאורשה, מאורסה, ועל המאורסה שלך אתה תשמור. אבל יש מאורשה, זה ירושה. אם אתה תדע שאיזה סבא הוריש לך 50 מיליון דולר, ושלחו לך מכתב מאיזה משרדי הממשלה שאתה צריך לבוא בבוקר לחתום על תפסים כדי לקבל לך 50 מיליון דולר. אתה תגיע? נראה, אם יהיה לי זמן, מה? הוא יושן שם כבר בלילה על המדרגות כדי שבבוקר לא יהיה איזה טעות, אולי מישהו יבוא בשם בדוי ויקח לו איזה, אז הוא על המדרגה ישן, שמי שיעבור לעלות במדרגות שידרוך עליו שיתעורר כדי שיבוא לקחת. אין לך ספק, נכון? רבותיי, התורה שייכת לנו, לכל אחד ואחד מאיתנו. זה ירושה שלך, אתה צריך לקחת אותה. אתה צריך לדעת להעריך את התורה ולהעריך את הנשמה שלך. אם אתה לא תדע מי זה הבורא, לא תדע מי זה הנשמה שלך. דע את אלוהי אביך ועובדהו, תדע מי זה האלוקים שלך. מי זה האלוקים שלך? אתה חלק אלוקה ממעל, חלק אלוקה ממעל, ממעלה, הכל מתחבר ונהיה יחידה אחת. כשעם ישראל מבין את הגודל שלו, הוא לא יחטא מהר. אדם שמבין את גודל הנשמה שלו ומבין שכל חטא הוא עושה חיסרון בנשמה שלו, הוא לא יחטא. לא יחטא. יש שלוש דרגות ביראת שמיים. כך כותב המסילת ישרים. כך הוא כותב. יש יראה הכי נמוכה. זה נקרא יראת העונש. זה יראה נמוכה. הלוואי שגם את זה יראה אנשים. מה זה יראת העונש? הוא מפחד שאם יעשה עבירה, יגיע לו יהיו לצרות בעולם הזה ובעולם הבא. זה האזור הקדוש מכנה אותה יראה רעה. זה יראה רעה. למה? איזה יראה זאת? היא רצועה בישה להלקאה לחייביה. זה הרצועה הרעה שמכה את הרשעים. הוא מפחד, קבל עונש, אז הוא לא חוטא. זה יראה נמוכה. אבל גם טוב. יש יראה יותר רבה. זה נקרא יראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? יראת הרוממות זה יראה כזאת שאני כל כך ירא מהשם ומגדולתו, שאני מתבייש איך אני אעיז לחטוא לפני מלך רם ונישא. מי מורד במלכות? לעבור על פי השם? אוי ואבוי. זה נקרא יראת הרוממות. שירה יותר גדולה שנקראת יראת חטא. כך כותב הרמח"ל. הכי גבוהה מכולם. מה זה יראת חטא?
אומר הרמח"ל, מה ההבדל בין יראת הרוממות ליראת חטא? יראת חטא, יראת הרוממות, זה רק משעת העבודה. זה, יש לו יראת היראה הזאת בזמן העבודה, בזמן התפילה, בזמן הלימוד, בזמן הזה. מרן הרב עובדיה כתב שאלה, מה יעדין אדם שהניח תפילין במשך שנים, ופתאום גילה שהתפילין שלו פסולות? שנים הוא מניח, והסופר אומר לו, אדוני, ממתי זה? אומר לו, מה בר מצווה? בן כמה אתה? 70 שנה על בר מצווה. 70 שנה הוא מניח תפילין פסולות. גם מניח תפילין פסולות, שהוא לא הניח תפילין בכלל, וגם ורח בחל לבטלה כל יום. מה יעשה האיש? היה אחד כזה בבני ברק, תראו כמה חכם היה. הניח תפילין, הניח תפילין. בגיל מבוגר, 60, 50, הוא גלה שתפילין שלו פסולות. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא קנה תפילין חדשות, והלך והזמין אולם, והזמין את כל האנשים לאולם, ועשה סעודה גדולה. אמרו לו, מה אתה עושה? אמר להם, 50 שנה הנחתי תפילין פסולות. סליחה, אני בן 50, הנחתי מגיל 13, כבר 37 שנה תפילין פסולות. אז מה אתה עושה שמחה? אמר להם, נגיד לכם מה עושה שמחה, לפחות מהיום אני מניח, מתחיל להניח תפילין. תארו לעצמכם שהייתי מת ככה, והייתי בלי תפילין כל החיים, לפחות מהיום אני אצליח. זו הסתכלות נכונה. אבל הרב כותב, מה התיקון של כל הימים הללו? הלך הבן אדם שנים של תפילין פסולות. אתם יודעים מה הרב כותב? קודם כל אומר הרב, ודאי שישיג תפילין כשירות, ויזהר בהם בקדושה ובטהרה, וישתדל לקנות גם תפילין של רבנו תם, והניח אותם יום יום, ויהיה כל התפילין האלה שמניח גם זה וגם זה, יהיה כפרה על זה. אבל עוד הפעם, ממש להחזיר את מה שהיה, קשה מאוד. רבותיי, כמה אדם צריך לטרוח במצוות? כמה אתה צריך להעריך את הנשמה שלך? כמה אתה צריך להעריך את העולם הבא שלך? כמה אתה צריך להעריך את הקשר שלך עם הבורא? רבותיי, זה לא מובן מאליו. אתה צריך לדעת שאם לא תטרח, לא יהיה לך. אם לא תטרח, לא יהיה לך. אם אין אני לי, מי לי? אתם יודעים מה אומר? אחד מהאדמו"רים כותב ככה. הוא אומר, יש אנשים שאתה אומר לו, מה עם תורה? מה עם תורה? מה עם מצוות? השם יעזור. הוא חי באמונה. השם יעזור. מה עם פרנסה? אני עובד חזק. למה? אם אין אני לי, מי לי? אומר הרב, זה חילופיהם בגולם. בעולם הזה מה היית צריך להגיד? שם יעזור. בעולם הבא, אם אין אני לי, מי לי? מה הוא עושה הפוך? בעולם הבא, שם יעזור, שם יעזור. אני אומר לך, אני בטוח, הוא יסדר אותי. הוא יסדר אותך, השאלה איפה? יסדר אותך. זה בטוח שיסדרו אותך, השאלה רק איפה. יסדרו אותך על הכיפק, השאלה רק איפה. בעולם הזה, שם תחיה באמונה. פרנסה מן השמיים, מן ירד לעם ישראל במדבר כדי ללמד אותם. שפרנסה רק מן השמיים והשם הוא שנותן, פרנסה לכל גבייה וגבייה דרך מחסורה, המרבה לא העדיף והממעיט לא יחסיר, לא יעזור לך שום דבר. החריצות שקר והגזרה האמת, אומר הרמב"ן. תדע לך, חריצות שקר, לא חריצות בעבודת השם, חריצות בפרנסה, שקר! והגזרה האמת. אם יש גזרה שנגזרה שיגיע לך כסף, הוא יגיע לך גם מכל דרך. ואם לא נגזר, תעשה סלדות באוויר, מה שנגזר זה מה שיהיה לך. לא יהיה לך לא אגורה יותר ולא אגורה פחות מה שנגזר לך משמיים. לכן רבותיי, כדאי להשקיע בעולם הבא. כדאי להשקיע בעולם הבא. רבותיי, שכל אחד מאיתנו ידע. כשאתה תאריך את עצמך ואת הנשמה שלך נכון, אתה לא תמכור את עצמך בנזיד עדשים. שתדע כמה אתה שווה. כמה התורה שלך שווה, כמה הנשמה שלך שווה, כמה שקשר שלך לקדוש ברוך הוא גדול. וכמה אתה נחשב לפני כל העולם. רבותיי, קחו את כל הגויים שיש בעולם. לא יאמר אני. קחו את כל הגויים שיש בעולם, קחו יהודי אחד, כל אלה לא יהיו אפילו קצה אפס קצהו של השערה של הראש של יהודי. מה, אתה לא חושב שאתה מגזים? תגיד לקדוש ברוך הוא, לא לי, כמו שהוא אמר לו, לך לאומן שעשה אני ותגיד לו. תגידו לו את זה. אין גויים כמר מדלי. לי, טיפה אחת מדלי של מים, זה מה שווים כל הגויים כולם. כלום. אלה נבראו רק לשמש אותך. המטרה של העולם זה אתה. אתה מטרת העולם, בשבילי נברא העולם. ועכשיו אני רוצה לחבר את זה לסוף הפרשה. חטא העגל הנורא. אוי וי. רבותיי, זה פשוט לא יאמן. מי יגרא רמה לבירה עמיקתה. עם ישראל שהגיעו למדרגות כאלה, ראתה שפחה עליהם של ראש חזקאל בן בוזי וקל וחומר אנשים גדולים יותר. במעמד הר סיני בכלל על כולנה. ששם השמיים נפתחו והראה. אתה הורית לדעת כי השימו האלוהים, קרא להם שבעה ריקים והראה להם שאין עוד מלבדו. הגיעו להשגות שאף נביא לא הגיע לאפס קצהו של מה שהם הגיעו ביום השביעי בצאתם ממצרים.
איך? נפשי יצאה בדברו, בורא עולם אומר להם, אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כולם מתים, רבותיי, כל עם ישראל מתו, כל עם ישראל עומדים במוד הר סיני, בית גברות אחד של כל עם ישראל, 2.5 מיליון איש מתים. אמרו לו מלאכי השרת, תגיד לי, הוצאת את העם ישראל ממצרים בשביל להרוג אותם פה? היית הורג אותם שם, מה אתה? אמר להם, זה בסדר, יפיל עליהם טל של תחייה והקים אותם. מה זה טל של תחייה, אתם יודעים? כתוב בחז"ל שטל של תחייה, כל מי שיש לו תורה, טל של תחייה מחייהו. אין לו טל של תחייה, אין טל של תחייה, טל של תחייה מחייהו. מה זה? אומרים חז"ל, בשעה שאדם לפעמים עייף מהלימוד שלו, אז הוא נרדם על הספר ויוצא לו ריר מהפה. את זה השם לוקח, מזה עושה טל של תחייה. אז יש כאלה, כל יום באים לשיעור עושים הרבה טל. רוצים לספק לכל הארץ, עושים מטפי ייצוא. הלו, אל תעשה טל, תבוא, בטלל. אל תעשה טלל עכשיו, תבוא לי ללמוד. פעלת לפעלת. לא חייב להיות דווקא שהוא נפל בלימוד. גם אחר כך שאחרי מהלימוד הוא עייף, הוא נופל על הקרית ויוצא לו, זה גם בסדר. אבל יש אחד שלא בא לשיעור בכלל. הוא מטלל על הקרית מהסרט שראה לכרגע. זה טל של תחייה, זה טל של גיהנם זה. אז תדע לך, תלמד תורה, זה יחיה אותך. בקיצור, בורא עולם מפיל עליהם טל של תחייה והם קמים, נפשי יצאה בדברו, ואז הם אמרו למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, בא לי דיבר עמנו אלוהים, פן נמות, פעדים, עוד פעם יביט אותנו, עוד פעם יחיה, לא לכוח מציאת נשמה כל פעם, די. נו, עם כזה שרואה כאלה דברים, ודיברה שהשם דיבר איתם עליה, וזעזע אותם, והמתו מחמתה, זה אנוכי השם הולך אלוהיך על פניי, הולכים עושים מגן מסכה? מה נהיה כאן? מה נהיה כאן? רבותיי, זה בא ללמד אותנו. אם תעריך את עצמך נכון, ואם תדע לדעת מי אתה, דע את אלוהי אביך ועובדהו, ותדע להכיר בערך נשמתך ובחיבור שלך עם הבורא, תדע לך לעולם לא תיפול. יש שאלה גדולה ששואלים. איך יכול להיות שעם ישראל חטאו בעגל? איך? הרי יש לנו כלל שאומר, יצר הרע לא יכול לבוא לאדם היום מן המניין, חדתי, רב, או אפילו לא רב, אפילו די פשוט. בוא תעבוד עבודה זרה. איך? אמבל, אתה השתגעת, מי שמע לו? הוא לא עושה ככה, הוא חכם יצר הרע. היום אומר לו עשה כך, מחר אומר לו עשה כך, שיטת הסלמי, עד שאומר לו לך ועבוד עבודה זרה. זה השיטה שלו. נו, אז אם זה השיטה של יצר הרע, הוא לא יכול להפיל את האדם ביום אחד. איך הפיל את עם ישראל מכה אחת לעבוד עבודה זרה? איך? שאלה קשה. אתם יודעים מה התשובה? כתב אחד מגדולי בעלי המוסר, אומר ככה, תראה, כל מה שהגמרא אמרה, שיצר הרע לא יכול להפיל את האדם במכה אחת, זה מתי? זה מתי שהוא מצב רגיל. אבל אם אדם נמצא במצב של צער, עצב, מבוכה, בלבול, הוא יכול להפיל אותו בשנייה אחת, מי למעלה ועד למטה. לעשות אותו אפילו עבודה זרה. איפה הוא עשה להם את זה פה? מה כתוב שם? והיה רעם כי בושש משה, מה כתוב שם? כתוב, כי זה משה האיש אשר ראינו מצרים, לא ידענו מאי אלו, מה זה משה מלמד, שבא השטן וירבב את העולם ועשה חושך. והראה להם דמות של משה על מיטה, כאילו הוא מת. כי זה משה, מה זה? עם אצבע. אשר ראינו, לא ידענו מאי אלו. איפה הוא? מרוב בלבול ופחד, שהם נשארו ללא רועה וללא משענת באמצע המדבר, הגיעו למדרגה הכי תחתונה שיכולה להיות. אנחנו צריכים ללמוד מכאן. אסור לנו אף פעם ליפול ברוחנו. דע את אלוהי אביך ועובדהו. אם אתה קשור לבורא, סיפרתי לכם הרבה פעמים, אני אספר עוד פעם. היה פעם, אחד מגדולי האדמו"רים בצעירותו, היה קודש קודשים. הם היו גרים באירופה, שם קור. אני רואה פה אנשים לפעמים, רואה גם את עצמי. נהיה 10 מעלות. שמה? שמה אם יש כזה, אומרים, איזה קיץ. רבותיי, אתם יודעים מה זה 40 מעלות מתחת לאפס? אתם לא רוצים לדעת. רבותיי, כל מעלה אחת בקור שיורדת, זה גיהנום, זה אין להשוות, לא קרב זה אל זה. אפס, או מינוס אפס, או מינוס אחד, זה כבר משהו אחר לגמרי. מרן הרב עובדיה עליו השלום סיפר, שהיו לו תלמידים שהלכו לשחוט בהר גוואי, באיזה גיהנם שם, קור אימים. אז הם סיפרו לרב, שהם היו שם, לשחוט, אז הם היו נכנסים למקפיא כדי
לברוח מהקור שבחוץ. אתה בא במקפיא 18 מעלות, בחוץ היה 40. אז הם עומדים בתוך המקפיא להתחמם. הבנתם? מתחממים במקפיא. במקפיא מגיע 18 מעלות, אבל בחוץ 40 מעלות. אז סוגרים את הדלת של המקפיא ועומדים במקפיא. למה שם יותר חם מבחוץ. 40 מעלות. מראים לך ממטרה, מעיפה גושים של קרח. באוויר הכל נהפך לקרח. אז היה, זה אי אפשר לתאר בכלל. זה קור אימים. הם היו שם עובדים את הקדוש ברוך הוא בצורה מטורפת. הם היו קמים בבוקר והולכים, שוברים את הקרח וטובלים בתוך המים הקפואים. אז הוא כל בוקר, הצדיק הזה היה בתור בחור צעיר, בן 18-19, רץ במעלה ההר, ושם היה שובר את הקרח וטובל, ירד וטבל עליו ונסתפג, מתלבש ובורח, יורד בהר. היו שם איזה כמה משכילים כאלה. משכילים האלה, אתם יודעים, אלה שחושבים שהם המציאו את העולם. אנחנו ואנחנו וזה, והמדע אומר ככה, והמעדן אומר ככה, והשוקו אומר ככה, והגבינה צהובה אומרת ככה, כל אחד בבל את המוח. אז הם מסתכלים על הבחור הזה, בואי נה, תראה את הדתי הזה, איך הוא רץ את הער ויורד. העיקר לא עושים צבא, אה? תראה איזה כוח שלהם. תראה. בג"ץ דן, איך אפשר, הם לא עולים בצבא, חסר חיילים. אין מה יודעים לעשות עם החיילים שלהם, הצבא אומר את זה כל הזמן. לא, למה שהם לא עושים צבא? כולם תחת אלונקה אחת, כולם תחת אלונקה אחת, כולכם בואו להתפלל ערבית. כולם שיבואו להתפלל שחרית, מנחה ערבית, תחת אלונקה אחת. כולם צריכים ללמוד תורה. כולם יבואו להתפלל, כולם חייבים לשמוע מגילת אסתר, כולם חייבים, כפייה דתית, למה אתה עושה לי כפייה חילונית? ואם תבוא תגיד לי, לא, זה לא הוגן, אתה חולק על גדולי עולם, בן גוריון, זה הגדול הדור שלכם. הוא אמר שחרדים לא עושים צבא, הולכים ללמוד תורה. זה הוא אמר. ואיך אתם יכולים לבטל את דבריו של בן גוריון? אני לא מבין, לחלוק על גדולי הראשונים. פשוט לא, לא, לא הגיוני, זה מטורף. ואין בדין רשאי לבטל דברי בדין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין, ומי לנו גדול מבן גוריון. איך אפשר? אנשים השתגעו על השכל שלהם. והבג"ץ ביקש תשובה מנומקת, למה החרדים הולכו לצבא? כאילו לא יודעים עד היום למה. באמת, חברה, למה הדתיים הולכים לצבא? קושייה גדולה. לא הבנתי, כאילו מה התחדש בעולם, מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? אוקיי. עומדים אנשים רבותיי ומפגינים, ליד הבתים של החרדים, לכו לצבא. מי זה? החברה של חוב קפלן. שמים לפגין שמה, חוזרים לתל אביב. בעד סרבנות. רגע. בעד סרבנות לא ללכת לצבא. רגע, שם אמרתם שהם ילכו לצבא. פה צרבו לצבא. מה כן? אסור לקשות קושיות, צריך לחיות באמונה. מעל הדעת, אחי. אם אתם חושבים שאנחנו מאמינים, הם גדולי המאמינים. אנשים שרוטים ברמות שאי אפשר לתאר אותם בכלל. מצד אחד הוא קורא לסרבנות. אם אתה טייס, אל תעלה לשמיים. ואם אתה טנק, אל תרד לארץ. הלו. תחליטו. כן או לא. הדתיים שילכו לצבא ושהחילונים ילכו לכולל. בואו נהפוך את הבריאה רבותיי. חילונים לכולל, חרדים לצבא. שתבח שמו לעד ותשקוט הארץ 40 שנה. אני אומר לכם רבותיי, אני חי בתוך בית משוגעים כזה, שאני לפעמים שואל את עצמי מה אני עושה פה. איך הקדוש ברוך הוא הנחית אותנו לדור כזה של אנשים מדרובים, שאתה, תגיד לי מה אתה אומר? הוא בעצמו לא יודע מה אומר. הוא אומר מה שכולם אומרים, אבל הוא לא מבין מה הוא אומר. הוא לא מבין מה הוא אומר. רבותיי צריכים לדעת, כשאנחנו מדברים על תורה, על יראת שמיים, על עבודת השם, על כל הדברים הללו, על כל המכלול הזה, אין לי פה ספקות אם כן לעשות או לא לעשות. מה יגידו ומה לא יגידו, זה מעניין את הסבתא שלי מה יגידו. כשאתה יודע שאתה צועד בדרך אמת, אתה לא צריך חיזוקים מהצדדים. שאתה מבין מי אתה, שאתה יהודי, אתה מבין את המוח של היהודי, אתה מבין את הקשר שלך עם הבורא, אתה רואה את הניסים שהשם עושה לנו כל רגע, רבותיי, זה לא יאומן. אתם לא מבינים, רבותיי, יש מסביבנו כוח אדיר של גויים, כוח אדיר, אני אומר לכם, אנחנו אפילו לא בדיחה. והשם עושה לנו כאלה ניסים, אי אפשר לתאר את זה בכלל. אי אפשר, אתם יודעים איזה כמויות של נשק נזרקות על הצפון, רבותיי, זה אי אפשר לתאר בכלל. וזה ניסים רגע, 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 והקדוש ברוך הוא שומר אותנו. ואנחנו באים וקושיות ותירוצים.
יש לנו רק סיסמה אחת. כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זהו זה. אנחנו חיים אמונה. אנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא במשך כל הדורות, הלכנו ונלך. בית יעקב, לכו ונלכה. לכו ונלכה באור השם. יש לנו קו אחד. ממנו אנחנו לא זזים. לא רגע כזה של אימה ורגע כזה של בלבול יהפוך לי את השכל ופתאום ייתן לי לקפור באלוקים חיים. לא. אתה צריך לאחוז בקרנות המזבח ולדעת שהשם נמצא גם במקום של החשיכה והאימה הגדולה. והנה אימה החשיכה הגדולה נופלת עליו. אל הערפל אשר שם האלוקים. תדעו לכם רבותיי, איפה שהערפל שם נמצא האלוקים. דווקא ברגעים הקשים, ברגעים החשוכים, שם נמצא האלוקים. אבל תדע לך, זה יכול להיות אושר נמצא, שם נמצא האלוקים או בר המינן, שם אתה יכול להגיע לאלוהים אחרים גם. תחליט אתה לאיזה אלוקים אתה רוצה ללכת. או שאתה לוקח את הקדוש ברוך הוא, הנה עכשיו אתה פה! עכשיו אתה פה. אז אותו אדמו"ר רבותיי רץ על ההר למעלה כדי לטבול, והם משתכלים עליו, תראה איך הוא רץ, תראה איזה חזק, מה אנחנו פחות ממנו אנחנו מתאמנים בווינגייט. איך הדוס הזה כל היום יושב ולומד תורה והוא רץ על ההר. אז אחרי שהוא הלך, גם הם רצו. את כל ההר, אבל כשהם רצו, בפעם הראשונה בחיים שלהם, בדרך הם החליקו ושברו את הידיים ואת הרגליים. עשו להם גבס, והם באו עם, עם הקביים שלהם, ופגשו את הבחורצ'יק הזה עוד פעם, רץ למעלה ויורד למטה. הוא לא, תגיד, אתה מחשף? הוא לא, חס ושלום. איך זה יכול להיות? אתה כל יום רץ ככה, אף פעם אתה לא נופל. עלינו פעם אחת, ומתאמנים, ורצים, ועושים קפיצות לגובה, קפיצות לרוחק, עושים סלטות, וישר שתיהם נפלו, לא תגיד אחד. אני אומר, אתם שואלים איך אני לא נופל? אני אגיד לכם איך אני לא נופל. מי כשקשור חזק למעלה, אף פעם לא נופל למטה. אתם הבנתם? חבר'ה, תזכרו, מי שקשור חזק למעלה, גם שיש שעה של חושך, ענן, ערפל, מה שלא יהיה, הוא לא יפול למטה. כי הוא יודע מה הערך שלו, הוא לא ימכור את עצמו בשביל שקל, כי הרב צעק לו לפני זה, תיזהר, אל תמכור את זה בזול. בורא עולם צועק לנו, כי לקח טוב נתתי לכם, אני מזהיר אתכם, תורתי אל תעזבו, נתתי לכם לקח טוב, לקח טוב נתתי לכם, עשיתי לכם מקח הכי טוב בעולם, עשיתם את הקנייה, את העסקה הכי טובה בעולם. אדם הלך, שילם על עסקה 100 מיליון דולר, 500 מיליון דולר, וכולם באים, מה עשית משוגע, אתה לא, תראה כמה כסף, תגיד, אתה השתגעת. אם הוא יודע שמה שהוא קנה ב-500 מיליון דולר, זה באמת מכניס 50 מיליארד דולר בשנה. הוא מקשיב למי שדיבר. נכון, השקעתי 500 מיליון. אם אתה תדע מה זה הולך להכניס בשנה, 10 שנים, מי מלא, אז אתה תבין שאני הולך לעקוף את כל העשירים של העולם. אז אתה לא תבוא לי לקושיות בכלל. אני שואל, כמה אתה משקיע על התורה? כמה אתה משקיע על העסק שלך? אם העסק שלך רווחי ומניב מיליארדים, כמה היית משקיע בו? אם אנחנו מבינים כמה הנשמה שלנו יכולה להניב על ידי המצוות, על ידי מעשי המצוות, על ידי לימוד התורה, בעיקר לימוד התורה. מי היה? מי היה? דוד המלך סתם אומר בתהילים, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אתה משעמם לו? הוא לא אמר את זה, הוא חי את זה. דוד המלך היה מלך גדול, וכל יום שהיה הולך ללמוד תורה, כל יום היה אומר עם חזל, היה מתכנן ללכת לבית מלך פלוני, מלך אלמוני, נלך לדבר איתו. אבל אוטומטית שהיה הולך, הרגליים שלו לוקחות אותו חזרה לבית המדרש, שנאמר, חישבתי דרכי, ואשיב הרגלי אל ידותיך. אני חושב ללכת, אבל בסוף אני הולך אל ידותיך, אני הולך לבית המדרש. דוד המלך. יכול לעשות עסקים, אין לי שם דבר, בא לבית המדרש, ויושב ועוסק בתורה יומם ולילה. אי אפשר לתאר. שאנחנו נבין רבותיי מה גודל הנשמה שלנו, מה הערכה של הנשמה, מה גודלו וטובו של הבורא, מה גודלם של עם ישראל. אז אנחנו נדע רבותיי שישראל, אורייתא וקודשא בריך הוא, אחד הוא. זה לא שלוש, זה אחד. גם התורה וגם עם ישראל וגם הקדוש ברוך הוא זה יחידה אחת, שלא ניתנת להפרדה. ואסור לנו לגרום פירוד. חייבים לחבר את השלושה האלה, וברגע שהשלושה האלה מחוברים, רבותיי, אף אחד בעולם לא יכול עלינו. ועל זה נאמר, ביחד ננצח, ביחד עם מי? עם הבורא ועם התורה, ואנחנו, זה השלושה. זה ביחד ננצח, זה יחד. כשיהיה כל השלושה האלה, אנחנו ננצח.
אבל אם חלילה רבותיי, בר מינן, אנחנו ואנחנו ונגייש את זה ונעשה את זה, לא ראיתם את כל היומרנות שלכם לפני זה? מי זה החיז? מי זה? מי זה החמאס? רק שיעיזו, נקרע אותם. לא צריך לשמור בכלל. שבת אחת. הסתרת פניך? הייתי נבהל. בום! איזה שבת! מה קרה? איפה כל הגדרות? איפה הזה? וואה! מה קרה? כולם משתגעים! הגדרות אף פעם לא הגנו. שום דבר לא מגן. אם השם לא ישמור עיר, שב, שקד, שומר. יהיה תצפיתניות, יהיה מצלמות, יהיה רואה יורה, יורה ומלכוש, ואספת דגניך, תירושך ויצריך. הלו, שום דבר לא יעזור לך. אם הקדוש ברוך הוא שנייה אחת מסיר את ההשגחה שלו מהאדם או מהארץ, אין כלום. אם השם מסיר את ההשגחה שלו מהאדם רגע אחד, אותו רגע אדם מת. אז זוהר הקדוש אומר, וכד אנט, בפתח אליהו, וכד אנטי סלק מינון, אם השם מסלק את שכינתו, את השגחתו מהעולם הזה, מכל הגלובוס, מכל הגלקסיות, שהמרחקים ביניהם מיליוני מיליוני שנות אור, ובמהירות האור זה 300 אלף קילומטר בשנייה, כמה זה בעשר שניות, כמה זה בדקה, כמה זה בשעה, כמה זה ביום, כמה זה בשנה, לא כדאי לכם להתחיל לחשוב, אתם תהיו משוגעים מהר. מיליון שנות אור? אנחנו השתגענו לגמרי. והגודל של כל אחד מהם, היא מלא! ואם הקדוש ברוך הוא מסלק את ההשגחה שלו שנייה מכל זה, וכד אנטיס תלק מנהון, השתערו כולאו שמהן כגופה בלא נשמתה. ראיתם פעם בר מינן גוף בלי נשמה? מה שווה גוף בלי נשמה? חברה קדישה. מה שווה עולם בלי השגחה של השם? כלום. הכל חוזר לתוהו ובוהו והכל נעלם. מה גורם להשגחת השם על העולם? אם לא בריתי יומם ולילה. חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז יבואו כל הבלבלני מוח האלה וקשקשו לנו ככה וככה והדתיים. יום ולילה שיבתם וקימתם מלבית העני מנגינתם. אני אומר לכם יותר מה שמדברים על החמאס, מדברים על החרדים. החרדים והחרדים וזה ואוכלים. והכסף שלהם, והזה שלהם, והפה שלהם, והצבא שלהם. די כבר, די, זה לעוי, זה נמאס, זה יצא מהאף, די. אין שום דבר לדבר טוב עלינו. אין דבר טוב לדבר עלינו. כמה ארגונים יש של חסד. איפה זקה היו בכל המלחמה הזאת, איזה עבודת קודש, אני רוצה להיות גבר שהיה עושה את זה. אני מכיר אנשים שהתמוטטו בשכונה שלנו, התמוטטו מהמראות האלה. מי טיפל בכל הדברים? מי מטפל בכל הדברים הקשים? איפה עזר מציון? איפה חסדנו? איפה כל אלה שדואגים למכשירים רפואיים, לזה, לאמבולנסים? איפה הצלה? איפה כל הארגונים האלה שיום ולילה, רבותיי, בשבת, אברכים, בשבת יוצאים ממכוניות, עם אופנועים, עם מה שאתם רוצים. יוצאים לאירועים, מצילים אנשים בתוך תאונות, בתוך מה שאתם רוצים, ולא מבחינים בין דתי לחילוני, לא משנה מי אתה. באים להציל. שום דבר טוב לא מצאו. אז זהו, אנחנו גרועים עד כדי כך. אני רוצה לומר לכם רבותיי, לא חלילה שאני מדבר על עם ישראל, חס ושלום. זה לא עם ישראל. תדעו לכם רבותיי, זה קומצוץ קטן ורעשני במדינה שלנו, זה התקשורת העוינת. אבל אתם יודעים מי נותן להם כוח? ופה אני רוצה שנכניס לראש. מי שנתן כוח למחשפים שיצאו ממצרים, מי שנתן כוח למיכל לזרוק את ה... טס, היה כתוב על הבלי שור להוציא את העגל, זה אנחנו, עם ישראל. אם אנחנו היינו מפרישים אותם לקצה המחנה מההתחלה, הכל היה בסדר. רבותיי, תדעו לכם, אם אנחנו לא נפריש את האנשים האלה מהחיים שלנו, וניתן להם במה בבית שלנו, על ידי טלוויזיה, מכשיר כזה או אחר, ואתה צופה בהם, ואתה שומע אותם, ואתה מכניס כל ההבל והזבל שלהם למוח שלך, תדע לך שאתה שותף לעבירה. כי אני אשאל, אם לא יהיה רייטינג, יהיה להם למי להציג? הם עושים חדשות ויודעים שאף אחד לא רואה אותם. דבר אחי, דבר. דבר, להציב ולעבנים, דבר. מי שומע אותך? כל הזמן בודקים רייטינג, מי שומע אותם. זהו, אם לא ישמעו אותם, ולא יקנו טלוויזיה, ולא ישימו בבית העגל למסכה הזה, אז זה לא יהיה. אבל מי נותן להם כוח? כל אחד שקונה טלוויזיה, כל אחד שמשלם אגרת טלוויזיה, נותן להם כוח להמשיך להפיץ את השטויות והאבנים שלהם. אתה שותף עם יוליוס ויומברוס, אתה שותף עם מיכה, עם הפסל שלו, אתה שותף לכל זה, כי אתה נותן להם יד ואתה לא מפריש אותם לקצה המחנה. זה, ולא תביא תועבה אל ביתך, כי שקץ לשקצנו ותעבד תבינו כי חרם הוא. זה החוצה. כל אחד מאיתנו רבותיי ידע,
עם ישראל בכללותו קודש קודשים. עם ישראל רוצים תורה. עם ישראל רוצה יראת שמיים. עם ישראל רוצה שבת. היום שמעתי אחד דיבר, הוא אמר ככה. הם מחלקים, אם ראיתם, יש שולחנות כאלה שעושים אותם בארץ, בקניונים, בכל מקום, ברמת גן, בתל אביב, מקומות הכי נראים חילונים. שולחן שבת הם עושים, מאוד יפה. שולחן שבת ממש עם כוסות ויין וחלות, ומחלקים נרות לנשים שידליקו נרות שבת. חשבו שיתקלו בסירוב ובקסח ויצעקו עליהם. נשים שאף אחד לא דמיין מתקרבות ולוקחות. ומה הן אומרות להם? תדעו לכם! שכל זמן שהנר דולק בבית, הדלקנו נרות שבת, אנחנו מאמינים שזה נרות מיוחדים וזה מביא לנו ברכה, אנחנו לא מחללות שבת כל זמן שהנר דולק. אז בכוונה הם עושים נרות שדולקות 4 שעות, לפחות שארבע שעות יהיו חלול שבת. אז הם עשו נרות של 4 שעות, ככה הוא אומר. אומר, וכל שבוע באות עוד נשים ועוד נשים, רחוקים ורחוקים ושמאלנים, אומר, בתל אביב, במקומה שאתם לא מאמינים, אנשים שרחוקים בצד השני, באים ולוקחים, אומרים, תדעו, אנחנו מחכים לכם כל שבוע פה. מה, אנחנו לא יכולים לקנות נרות? אנשים שיכולים לקנות את הבניין שמוכר נרות. מה נרות? קודם כל זה מפעל. נרות? למה אומרים, אנחנו מאמינים שמרות שלכם יש ברכה מיוחדת, אנחנו רואים את זה. ואנחנו בזה, אישה אחת אומרת, בעלי חילוני, והוא שמאלן, והוא רחוק, והדלקתי נרות, והוא שמע אותי, אז הוא אמר לי, אשתי, מה דעתך, אולי נעשה גם קידוש? ועשינו קידוש! רבותיי, עם ישראל רוצה את הקדוש ברוך הוא, עם ישראל רוצה תורה, עם ישראל נשאב כאבן השואבת, כמו מגנט שנשאב לברזל, לקור מחצבתו. ברור העולם יהיה איתנו. יאמר הקדוש ברוך הוא די לצרותינו, צרות עמו ישראל. דקות אותנו לראות בעזרת השם יתברך את כל עם ישראל, כולם שווים בתשובה שלמה לקדוש ברוך הוא, מתוך שמחה, מתוך נחת. שלח הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה לכל הפצועים, יחזיר הביתה את כל החיילים בריאים ושלמים, את כל השבויים, כל אלה שנמצאים בשבי הנורא הזה, יוציא אותם לחיים טובים, מאפלה לאורם, שעיבוד לגאולה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.